ראיון עם יוסי אליהו. הראיון מתקיים בביתו המרווח של יוסי ביישוב להבים, מצפון לבאר שבע. שמי יוסי אליהו, אני יליד 9 במרץ 1948, נולדתי בצפון איראן, באזור הכורדי. אז נקרא תיקה, המקום שנולדנו, זו עיירה יהודית שבה היו 800 משפחות יהודיות עם כל המסורת היהודית, בתי כנסת וכיוצא באלה, בצפון תבריז. עליתי בגיל 2 כי הוכרזה על הקמת המדינה, והגויים הקשו עלינו את החיים על ההורים. אני לא זוכר בעצמי, אבל אני יודע מה היינו הנסיבות. ומשפחה, גם שלי, גם שאשתי דרך אגב, מאוד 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 עמידות, ואבא שלי שהתחיל להתעשר מאוד, בעיקר רצו לחזור לציון, כי הכל היה מסביב לארץ, הכל. אז רגע, בוא נחדד. אצל המשפחה שלך הייתה זיקה לציונות? יותר זיקה ליהדות, ובהחלט, אם היהדות היא נחזור למולדת, ארץ אבותיה, קראו לזה ארץ אבותינו, אבותינו. ארץ אברהם ויצחק ויעקב. ואז המשפחות כולן, גם שליחי הסוכנות הגיעו, והחלה העלייה. כמובן שהיו כאלה שלא בדיוק רצו לעלות. אני שמעתי את הסיפורים שאז נכנסו הרבנים לתמונה ואמרו, רגע, אתה לא תעלה, מה יקרה עם הבן שלך, עם מי יתחתן הבן שלך, וכולו וכולו, והלחץ החברתי העלה כמעט את כולם, כמעט את כולם. ואנחנו הגענו לארץ ב-3 לספטמבר 1950. בהחלט, אבל כל דבר, היו שותים כוסית לחיים. לא משהו, באירוע, בשמחה, בשמחת ציון. זאת הייתה הברכה. אין רגע כמעט, אין רגע, אין שעה שציון, ירושלים לא מוזכרים. אין דבר כזה. זה הכל בשמחת ציון, בשנה הבאה בירושלים, לכבוד ירושלים. ירושלים הייתה מרכז. מהסיפורים שאולי שמעת מהוריך, האם הם ידעו מה קרה באירופה? כן, בהחלט, כן. לא רק שידעו, הם ידעו גם שלולא מה שקרה מה שקרה בין הגרמנים לסובייטים, היה צפי שתוך כשבועיים... אני מדבר על השואה כמובן. על השואה, כן. אני מדבר במלחמת העולם השנייה. המשטר הנאצי היה קרוב מאוד לאיראן, בערך כשבועיים להגיע אלינו ממש במקום שגרנו. זאת הייתה הערכה לפי מה שמעתי מההורים שלי, כי היה סיפור עם יפן, השותפות בין היטלר לבין היפנים וכולו, בין הנאצים ליפנים, ואז הערכה הייתה שתוך שבועיים, אם לא היו מצליחים להתגבר על הנאצים, הם בקלי קלות בהליכה היו נכנסים לאיראן, והם חסרים את היהדות, ואנחנו היינו מאוד מאוד קרובים לגבול הסובייטי. אבל האם הוריך במקום מגוריהם חוו אנטישמיות? לא אנטישמיות, ההפך, היה כבוד הדדי. היה עניין של הגדרה יהודית קיצונית מול האסלאם השיעי. שם זה אזור שיעי. האזור הצפוני הדוק יותר בדת השיעית מאשר החלק הדרומי יותר באזור טהרן וכולו. ולכן הייתה הקצנה, אבל ההקצנה היא בשני כיוונים. חבר הוא חבר, כבוד הוא כבוד, לשמור על היהודים זה הייתה מצווה. יחד עם זאת, אל תיגע בנימי נפשנו בכל הקשור לאסלאם ולדת המוסלמית. אבל היה להוריך וליהודים שם חופש פולחן? חופש פולחן מוחלט כמעט. היה מסחר חופשי. אבא שלי, קודם כל הוא שרת בצבא האיראני, שירות מלא. אחריות, לא נתנו דרגות. הוא קיבל דרגה
של טוראי ראשון, מה שהיה לנו פעם בצה"ל, טוראי ראשון, זה נחשב הישג בלתי רגיל ליהודי, כן? ואז הוא שווה בצבא האיראני, מלא, השתחרר, ואחר כך עסק במסחר. לימים כשהיינו צריכים לעלות, לא רק הוא, כל היהדות באזור הזה שאפילו לא נכתב עליה מספיק, כשהיינו צריכים לעלות, אנשים השאירו את הרכוש. אבא שלי אמר לי שהשאירו רק אצל החוואים, ככה היה נהוג אז. הוא גר כאילו בעיר, והוא קנה כבשים ובקר, ונתן אותו לחקלאים, פרברים כאלה. אבא שלך היה סוחר בשר? לא, סוחר בדים וכיוצא באלה, אבל היו משקיעים, כמו באירופה, ונותנים לאיזה חוואי, שם היה כפריים, לארגן זה שיקחו את החלב ולהשאיר את הוולדות, וככה כבר, הוא השאיר משהו באזור, מה שהוא אמר לי, כ-300 ראשי צאן, ועוד כ-36 ראשי בקר, פרות, בלי להגיד למחזקים בהם, שלום, אני נוסע לישראל, אני עוזב והולך לציון, לישראל. זאת אומרת, זה לא רק הוא, השאיר את הבית שלו, אין קונים. הם ידעו שכולם, העלייה לארץ לא הייתה מותנית, לא בעניין כלכלי, זה הייתה אמונית לחלוטין, יהודית לחלוטין. לא בהכרח דתית, אבל יהודית. למרות שכולם היו מסורתיים וכולם שמרו מצוות ואף אחד לא אכל לא כשר וכולו. ובאירועים, כשהיו אירועים של המוסלמים, הם היו מביאים רב יהודי או שוחט יהודי ושולחן מיוחד ליהודים ושחיטה מיוחדת ליהודים, אך ורק להם. דיברו שם עברית? רק עברית תנ"כית, מעט מאוד, אבל דיברו ארמית. הארמית זו השפה יהודית הראשונה, מקורותיה רש"י כותב בארמית וכו'. יש הבדל קטן, יש הבדל בין הארמית המדוברת, שנכנסו לתוכה מילים ערביות, מילים פרסיות, מילים מתוקף מאות או אלפי השנים. אבל הארמית הכתובה היא ארמית יותר ספרותית. ולכן אני, כמעט הדור האחרון, אולי פה ושם יישארו כמה כאלה צעירים יותר, לדבר את אותה ארמית יהודית, שאני גם קורא וגם כותב. ויש בה את החן המיוחד של השירים, ריקודים, אתם בטח שומעים פה ושם. אבל האותיות הן אותיות עבריות של רש"י, כתב רש"י. הכל רש"י. האותיות, הכל רש"י. בוא נדבר רגע על דוברי ארמית בישראל דהיום. יש קהילה מצוינת, גדולה יחסית מאוד, משולבת בכל מכל. קהילה שנותנת, הייחוד שלה הוא, לא נתנו לי מסירות מוחלטת לעם ישראל. הם באו לפה ועבדו, נניח ככה, את אבא שלי, והוא לא החליט. אני אומר לך כבר, כשפתחתי עיניים והבנתי בילדותי, אני ראיתי אנשים נוספים, בעלי אנשי עסקים שהיו. אבל ניקח את האבא שלי כדוגמה, ויש כמוהו הרבה, הלך לעבוד בקרן קיימת. הוא חוזר כל יום עם יבלות בידיים, כך, הוא מה לו ולטוריה, מה לו ולמה, הוא גם לא מבין מה רוצים ממנו. לא רק הוא הולך לעבוד בקרן קיימת, הוא אומר, תביא טוריה, הוא לא יודע מה זה טוריה, תביא, הוא לא יודע מה זה תביא. תחפור, הוא לא יודע מה זה תחפור. תחזור להביא את המקוש, הוא לא יודע מה זה מקוש. זאת אומרת, ההתנגשויות הקטנטנות האלה, אבל ארץ ישראל, ארץ אבותינו, ארץ אברהם, יעקב, הכל בתוך, הכל מגיע לארץ הזאת, עד שנשב. אנחנו גרנו בירושלים, לא רק אנחנו, רבים, מול חומות העיר העתיקה למרגלות הר ציון, ושים לב, בבתים נטושים, בניין תנוס היה קרוב גם כן שמה וכולו, ממילה, כל האזור הזה. הגענו ב3 לספטמבר 1950, כמובן כשהיה עלייה כמו כולם, אוהלים, גשם, שיטפונות וכולו, אין בעתלית, ואחר כך לאט החברים שאלו משם, ביניהם האבא שלי, דרשו, ביקשו, התחננו, לא הייתה כתובת, אבל ביקשו ירושלים.
ירושלים עיר הקודש, רוצים ירושלים, ירושלים, לקחו אותם לירושלים, אין איפה ללון. פיזרו אותם ואמרו להם כל אחד שייכנס לאיזה בית. איזה בית? חנויות. הנה אני מספר לך את זה, כבר ראיתי, חוויתי אחרי העלייה. אנשים גרו בתוך חנויות ללא דלתות, ללא שערים. ללא דלתות? ללא כלום. אנשים גרו, אנחנו גרנו בתוך בית מסודר בשכונה שנקראת, לא כולם מכירים אותה, גם אם ישמעו אותה ויכירו, וירושלמים יראו את הסרטון הזה או אותה. הם לא יהיו, כולם ידעו, שכונת שמע. שכונת שמע זה שכונה, יש משכנות שאננים, למטה זה גיא בן הינום. כשאתה מסתכל על החומות מצד ימיני יש גשר, מאחורי הגשר יש בקע. למרגלות הר ציון בבקע הזה נקראה, זה שם ערבי, שכונת שמע, ושם היו יורים עלינו. מהחרכים של העיר העתיקה היו יורים, פצעו, הרגו, אני כבר את זה ראיתי כבר בגיל קצת יותר מבוגר, כן? אבל אתם הילדים הייתם הולכים לתצפת על הצד הירדני? אני הייתי קצת בלגניסט. קודם כל לא מתצפתים, כי אנחנו בשקע, בעמק כזה, לא, אבל בערך 70-80 מטר, 70 מטר מתחת לחומות. לא עליתם לדור מציון שם? לא, יורים בך, הורגים אותך. עכשיו, עולים, איך עולים? איך אני הולך בכל זאת לגן וזה? אז היו תעלות, אני לא יודע של מי, של הגנב. ובתוך התעלות כולם היו עולים עד מה שנקרא החלק העליון, מתחמקים מהירים. לימים, סחבק הצנוע, לקח את החבר'ה שלו, עוד שני חבר'ה, והחליט להתל בירדנים. ואז, הנה, לא מחשב ולא משחקים ולא זה ולא זה. יש משחק של שנות ה-50 מול הירדנים. אני מצאתי כובע ברט של צרפתים, שמתי על מקל, והחבר'ה שלי לקחו והלכנו בתעלות לגן, כאילו. אין ההורים מלווים, אין, לא היה כל מה שאנחנו רגילים היום. אתה הולך לבד, ילד קטן, בן 4, הולך לגן, למעלה לחדר. משכנות שאננים, זה בכל זאת לעלות. אז אני לוקח את המקל הזה עם הכובע ברד, ואני מרים אותו ככה, כי לא רואים אותי, זה משהו כזה שאני חבוי בערך 20 סנטימטר מתחת, כי החפירה, התעלות היו טיפה עמוקות, אבל זה היה מעל הגובה שלי. אני מרים את המקל עם הכובע, והירדנים יורים. ואחר כך חבר אחר מרים סמרטוט עליו, לא היה דבר אחר. ואנחנו צוחקים, אם הבנו, עם הזמן אתה מתרגל. הבנו שזה משחק על הכיפק. היום כשאני חושב על זה, זה משהו לא בסדר. אז אבא שלי עבד בקרן קיימת כל הזמן הזה. נטע עצים באזור הרטוב וכיוצא באלה. לימים הוא הראה לנו את המקומות, פחות את ההרים שהם שם עבדו וכולו. אמא הייתה עובדת מבשלת, קיבלה מקום בקריית ענבים. בקריית ענבים זה כבר היה משהו. זה מה שהם עשו, יוצאים מוקדם מאוד מאוד בבוקר, ואני הקטון צריך לשמור על אחותי שנולדה ב-1951. עוזבים אותה והולכים, משאירים איזה בקבוק חלב, ואני צריך להספיק, להאכיל אותה לפני 7:45 או משהו כזה, לסיים להאכיל אותה, להשאיר אותה, ללכת מה שסיפרתי קודם, דרך התעלות לחדר, ולחזור מהר בצהריים עם לטפל באחותי. כשהשכנה מבקרת אותה מפעם לפעם, זה היה הסגנון למען ארץ ישראל, אז עשו את זה. בשלב הראשון של החינוך שלך, למדת רק בחדר? כן, זמן קצר, זה היה 53-4, פחות או יותר, ואז נשמעה קריאתו של בן גוריון, או כמו שהם ביטאו את זה, בן גוריון. בן גוריון אמר יבוא בנגב, הכל אנשים מה יכול יבוא בנגב. אז זה הזדמן, והמשפחות, כמה משפחות ביחד. כך היה נהוג דרך אגב. הקהילה הייתה מאוד מלוכדת. יצאו ובאו הנגבה,
מתי נתנו לנו לבוא לפה להסתכל וכולו? באזור מרץ או משהו כזה. למה אני מספר את זה, את התאריך מרץ? לקחו אותי איתם כי אני הבן הבכור. בן בכור לוקחים לכל מקום. שירש את ההנהגה וכולו של העתיד. ואז הגענו למושב כאן שנקרא תלמי ביל"ו, לא רחוק מנתיבות. בירושלים צנע. אין כלום, הכל פתקים, אתה מקבל 300 גרם בשר, עד שאתה מקבל, אתה מחכה בתור, אין אבטיח חתיכה כזאת. אני כילד הלכתי עם אמא פשוט, לכן אני זוכר את הכל. חיטה בגובה של גבוה, מלא שיבולים, ואיזה יופי, שדה, משהו, הכל ירוק. נכנסנו שם לבקר, מישהו מהמשפחה קיבל אותנו במושב. וואו, חלב, תרנגולות, ביצים, צריך להבין, ביצים אין, חלב אין בירושלים, הכל תקופת הקיצור, צנע, בשר אין, חלב אין, אני יודע מה אתה רוצה, חמאה אין, אבטיחים אין, ירקות אין, הכל במשורה ממש ככה, אתה מגיע למושב, ביצים, תרנגולות, פתאום בית כנסת תפילה שלך, כתפילה שלך, סגנון, כן? אותה תפילה יהודית, אבל הסגנון והנוסח, נוסח שאתה מכיר, והחבר'ה קוראים, כך נהוג דרך אגב, כולם מודיעים לכולם, לא יודע איך הודיעו אז עם סוסים וכולו, עגלות, הנה הגיעו לכאן, יגיעו ביום זה וזה, הם באו וחפלות, ופתאום אתה רואה עולם אחר. אז עם בן גוריון אמרתי לו, איזה כל הכבוד בן גוריון. כשהגענו לשם, קיבלנו משקים ללא תמורה. מלא משקים, מי רוצה שיקח, מה שלא, כמה אתה רוצה תיקח וכולו. נשארנו שם במושב תלמי ביל"ו. כעבור 3 חודשים, 4 חודשים, כשהקיץ נכנס, אז אין חיטה ואין סעורה והכל יבש והיתושים התחילו וכולו, וגענו בתוך צריף, זה לא צריף בן גוריון, זה לא מעץ, צריף זה לא, מאוהל עם זפת בהתחלה, אוהל עם זפת, מי שלא מכיר, כן, ועוד שומרות, בקיצור, עברנו את כל מה שעברו מרבית העולים בישראל. עברנו אוהל ועברנו זה, ואחר כך קיבלנו בית קטן, וכיוצא באלה שירותים בחוץ, שנים על גבי שנים, אין כבישים, אין. אני גרתי מאז, מ-54, סוף 54, עד 1991 שעברתי לפה. אז עברנו משם, קודם כל בית ספר יסודי שהוקם, באזור מגוריי בתלמי ביל"ו. בית הספר היה במושב תלמי ביל"ו, האזורי. 2 מבנים, 3 כיתות, 3 שכבות. לומדות בכיתה אחת על הרצפה ואותה כיתה. 1 על הכיסא, 1 על השולחן. אין, זה מה יש, כל האזור, ועלייה במושבים, עוד מושב נבנה ועוד מושב נבנה. בן גוריון נתן את ההוראה לוי אשכול אישר את הכסף, ולימים אני למדתי את הנושא הזה שבאמת היה קשה. אז הנה, שנקרא מבועים, היינו שם, הקימו תיכון 2 רק יחזיק מעמד, למדתי שם, משם הלכתי לכפר סילבר, בית ספר פנימייתי. אני חשבתי שאני לא ידעתי, כי לא היו יועצים, מישהו שייתן לך הדרכה, אין תבינו, אנשים שואלים תמיד, מה, לא יכולת לשאול? את מי אני אשאל? יש טלפון של העירייה, אין כלום, אין מישהו מהשכן שלך, טייס לא, היה בצנחנים לא, כלום, אנחנו הראשונים שם, אין תקשורת, יש טלפון אחד, למקרה חירום, אחד ויחיד לכל היישוב, וכשמישהו מצלצל אליך, ההוא צריך, אצלו הטלפון צריך להגיד חכה, הוא הולך 300-500 מטר, לא יודע, לזה שצלצלו אליו, אומר לו, תשמע, וזה צלצל אליך, הוא רוצה לדבר איתך, הוא אמר ככה, ואז אתה מחכה או הולך, וכולו. זאת אומרת, אין תקשורת, אין רכב. כל היישוב הזה, עם החקלאות שלו, אין לו רכב אחד. יש רכב אחד, אולי לימים מי שהכיר את צבי קירמר היה מנהל הפארק ברמת גן, והוא היה מאוד פעיל, הוא היה מדריך ביישוב,
הוא גר בחוץ והיה בא עם הרכב ויוצא ברכב. למה? כי יש לפעמים מישהו חולה, אבל לא תמיד הוא היה שם. אבל אתם הייתם חקלאים, מה גידלתם? כל גידולי התעשייה שאפשר, עגבניות, תפוחי אדמה, מלפפונים, מלונים. אני הייתי הולך לפעמים עם מה שנקרא גופרית. אנשים לא מבינים את זה, גופרית שהיום אומרים מסרטן. הפנים שלך מלאות בגופרית כי אתה מגפר ככה. אין מסכות, לימים הגיעו מסכות וישמר לך וכולו וכולו. וככה כולנו עובדים בערך מ-4 עד 8, 7, 8 בלילה, מ-4 בבוקר, כל יום כולם לצורך פת לחם. החלטתי שכמו כולם, כן? בעיקר בהיותי בפנימיה, שנכנס לי עוד יותר, והבית בטח דחף. צריך להתגייס, אז מה אתה רוצה? לעצמי, כן? אני רוצה להיות טייס. איזה טייס? מה טייס? למה אתה רוצה? כי הטייס היה משהו, אתה קורא עליו, כן? אבל זה נגמר, כי לא היה לי טייס ולא ראיתי טייס. לא ראיתי אדם שהוא חייל, טייס אמיתי. הכל מאיזה קריאה ושמועה ודיבורים, אבל לא יותר מזה. אבל כמובן שלא הייתי קשיר לזה. לקחו אותי לגולני. התגייסתי ב-15 בנובמבר 1965. שצריך לזכור שבאותו זמן היה לנו משק חי, ואבא שלי היו לו בעיות בריאות, שלא... המשק חי הזה אתה חי ממנו. הלכתי לגולני, היינו טירונות וכולו בבין עמים, אני זוכר טוב. אחר כך התגלגל, אמרו לנו שהקימו יחידת מרגמות כבדות. מקימים 120 מילימטר יחידת מרגמות מסייעת של גולני. אז עכשיו אתה חייל, אתה לא מתנגד. לא, הולכים. אז אנחנו, שם התחיל הסיפור, לא כולם באו, לא כל החיילים. זה היה מתנייד או נגרר? מתנייד, הזחלמים. מלחמת 6 הימים, אני הייתי בחל"ת לעזור במשק, במושב. השתחררתי ב5 בדצמבר 1968. לימים הלכתי לקורס קצינים במילואים, כי הרגשתי שלא נתתי מספיק, ואני חייב למדינה. כאילו, אני עם עצמי. אז הלכתי לאקדמיה, למדתי באוניברסיטה העברית כלכלה, לימים למדתי... כל זה כשהיית בתלמי בילו. כן, לימים גם למדתי משפטים באוניברסיטת תל אביב, ואני עורך דין במקצועי, אני כלכלן במקצועי, אני גם מהנדס תעשייה וניהול, תואר שני מבן גוריון, אוניברסיטת בן גוריון. אהבתי ללמוד, זה מהבית, אהבתי ללמוד. וכבר היה לי משק משלי. אמרתי לך, זה היה קל מאוד לקבל משק או לקנות משק בגרושים. הייתה לנו ג'וליס, אני זוכר שאנחנו, המיקום שלנו ג'וליס, אותו גדוד שלנו. 334, גדוד של מרגמות, 120, יום כיפור. אז היה אלי הורוביץ, מי שהיה מנכ"ל טבע. כן, אוקיי. יום כיפור הגיעו השמועות לבית הכנסת, לא מהבית. היינו בבית הכנסת. עכשיו, בית כנסת בדרך כלל ביום כיפור גומרים שחרית וכולו באזור השעה 1-1 ומשהו. בדרך כלל יש מנוחה של איזה שעתיים כזה. חלק נשארים בבית הכנסת, חלק הולכים הביתה, כן, בין זה לבין שער התפילה. ואז הבנתי מהר מאוד שמה שאנשים מספרים, שמעו אזעקות, רדיו וכולו, רדיו, לא היו, אז... זה הסיפור, הלכתי הביתה, אספתי את הציוד שלי, היה מוכן תמיד. באו לקרוא לך? באו עם אוטובוס. אני, משהו כמו 45 דקות, משהו כזה שהייתי בבית, מבית הכנסת חזרתי הביתה, אני מיד כשהגעתי תוך רבע שעה, הכל היה מוכן, כי זה התרמיל, הכל היה מוכן, תמיד היה מוכן, בגלל המילואים. ואז הגיע האוטובוס, לא היה צריך בכלל לדבר, שמתי על הגב ויצאתי, אולי 2 דקות, 3 דקות הוא היה, הפרידה הייתה פרידה, נסענו לג'וליס, הציוד היה שם, הזחלמים היו שם, ויצאנו באופן רכוב על הזחלמים, לא היו מובילים.
לא, אין מובילים וכל, אז מי יודע, מי עונה למי, מה למי, זה כלום, מה משים הכל, טעם מסוכן, אין מי שעונה לך, אין גם, אני זוכר את המהומה הגדולה שהייתה בג'וליס אפילו, בעוד זמן הזה, אבל מה, כל אחד מאיתנו היה, אני זוכר את האווירה תוך כדי עם החברים שלי בזה. האווירה הייתה שעד שאנחנו נגיע, זה כבר ייגמר, צה"ל יגמור אותם, כי לא ידענו את הפרטים, לא ידענו מה קרה בדיוק. רק ידענו שפלישה, ותמיד מספרים, והוא תקף, למרות שאנחנו תקפנו, לא חשוב. עד שאנחנו נגיע ייגמר, לא חבל, וזה, מה עכשיו עושים עם הזחלנים במקום לקחת אותם. לפנות בוקר, בשדה כינוס, אני זוכר את זה ולא שוכח. ובשדה הכינוס היו המונים, ואני לא יודע מה, אבל אתה לא יכול לעזוב את הזחלן שלך וכולו. אף אחד לא עוזב את היחידה שלו, כי אתה לא יודע לאן, אף אחד לא יודע למי, כלום. לפנות בוקר בשחרית, ממש, מטוס מצרי בא ותקע וריסס מה שהוא יכול, ואתה צריך לראות, אנחנו מנסים להפעיל את הכלים, הכלים לא עובדים, המקלע, לא היה ניסוי כלים, לא היה כלום, המקלע על הזחלם הפיקוד, לא, וגם של החיילים, זה של התותחים, לא עובד. אז אתה מפרק רגע. בסוף ירינו, כולנו אצלנו, זה עבד, חלקי. מה היה התפקיד שלך בצוות? הייתי קשר. היית קשר. לכל כלי יש מישהו שהוא הקשר. יש קשר, סמל קשר וקשר. אתה גם עושית את החיבורים של הטלפון? כן, גם. אז בהתחלה, כן, גם זה. ואז עבדתם כסוללה? כסוללה בודדת יש 6 כלים, 4 שהם עם מרגמות, 1 פיקוד, ואחד זה נקרא קטק, קצין תצפית קדמית, שהוא נוסע לבד קדימה לעלות, אז זה לכוון אותנו לאן לפגוע, ימינה, שמאלה, באויב. אז הוא רואה, אבל איפה נופלים הפגזים עם משקפת, והוא מתקן אותנו. אז זה בסך הכל, אבל רוב הזמן לא איתנו. זה מה שהיה. אבל מה שרציתי לומר לך, שבמקרה של המטוס המצרי, ראינו אותו נופל. ועולה לעבוד, עשן וכו'. ואני, בחוסר חוכמתי, כרב, תפסתי מהזחלם עם הנשק ורצתי למטוס הבוער. עכשיו מרחוק, זה נראה לך בהתחלה כאילו זה קרוב, אבל גם יש אויב, אבל גם שם אני לא יודע, יש שם קומנדו שאני לא יודע כלום, אבל רק כדי להציל את הטייס, הן מסיבות של מודיעין והן מסיבות הומניטריות, לא יודע מה, זה לא, אתה לא עושה שיקול דעת, אתה נוסע שם עם עשן וכולו, מסתבר שאחד החברים שהבין שאני עושה מעשה שטות בריצה שלי לשם, רץ אחריי, אבל הוא גם היה הצלם, אז הוא צילם את זה. עכשיו, אין לי את התמונה האורגינלית, המקורית, לא מוצא אותה. אבל יש לי פה ושם, כשהגיעו עוד חבר'ה עם המטוס, יש לי פה עם המטוס הזה לראות שצילמו עם הסמל ועם הדגל המצרי על המטוס וכולו, יש לי את זה, מצאתי בשבילך. סוללה לא יכולה להיות ת"פ אוגדה, היא צריכה להיות באיזה גדוד נמוך יותר, מצומצם יותר, אבל היינו ת"פ של ברן, אברהם אדם, אוגדה של ברן, זה היה בציר לגשר הפירדן, המקביל לאריק שרון, המקביל. אז שם אנחנו סוללה בודדת, קטנטנה, בלי אבא, בלי אמא, המג"ד, המפקד הסוללה איתנו, וזהו, אנחנו שם. ואלי הורוביץ היה, אבל זה כל מה שהיה, אין את כל הסוללות של הגדוד, אין. אז אלי היה איתנו, תמיד חיוך, תמיד שלווה, תמיד אופטימיות, תמיד, גם האמת היא שמרבית החבר'ה היו כאלה.
מרבית החברים היו כאלה. הרבה מאוד ירינו לפי, אתה לא רואה איפה אתה פוגע. אתה יורה, זה לא, זאת אומרת, זה מין מצב שאתה גם לא מקבל דיווח. פגעת, לא פגעת, כן פגעת, מה קרה? בוא נדבר על הנקודה הזאת. האם זה מתסכל לא לדעת מה אתם, אם הצלחתם או לא? כן, אותי זה מתסכל, כי אתה קרוב מאוד אליהם. זאת אומרת, אתה צריך להתקרב אליהם קרבה ממשית, אל הקומנדו שלהם, אל חיל הרגלים שלהם, שהוא קרוב או כל גורם צבאי אחר, כדי קילומטר או שניים, כדי שניים כבר נאכלים, נשאר לך עוד 5, אבל אתה לא יורד לסוף הטווח. אז אתה יוצא 4 קילומטר, זאת אומרת, קילומטר, 2 מאחורי אותו כוח. אתה לא יודע מה אתה עושה, אתה יכול לשמוע במקרה הטוב מהכתב, קצין תצפית קדמית, שגם הוא חפור עם משקפת, לראות מה קורה, אנחנו לא בדיוק רואים, איפה אתה מתוסכל. כשאתה רואה למשל שיוצאים, אז ראינו, שריון יוצא חזרה עם חיילים, עם כוויות, זה טס חזרה, מה שנקרא נסוג לאחור, או לא נסוג, סליחה, נערך לאחור, איזה יופי של מינוחים, נערך לאחור. בקיצור, בורחים משם. חיילים על מכסה מנוע רותח, כולם בכוויות, והטנק נוסע, ואלה חיילים פצועים נוסע. אתה ראית את זה? ראיתי במו עיניי. אתה נקרא לחתיכות, מה אתה יכול לעשות? כלום. ואצלי בסוללה נפל במרכז, בדיוק שם, פגז. ובו במקום נהרגו 3 חיילים. תראה, אני לא רוצה, אני עומד דום בכל יום זיכרון ביום העצמאות. אבל אם אתה לא תגיד את השמות, מישהו צריך להגיד אותם. לא, אז שיגידו מי שרוצה להגיד. הלכתי אליהם למשפחות, עד היום זה המראה הזה שנתבקשתי על ידי אלי הורוביץ המג"ד, גם ללכת אליהם למשפחות אחרי הפסקת האש. אז הלכתי וסיפרתי את קורות המקרה. היה לי מצב מאוד מאוד לא נעים, כשראיתי את המקרה, הפגז נפל, ואז רצתי במיליונית השנייה הראשונה, מהזחלן שלי שראיתי שזה נפל ונפגעו, הלכתי וכשאני מרים, חייל, חבר שלי, פצועים וזה, ומרים לו את הראש שלו, ומסתבר שהראש פתוח לשניים, אתה מרים בחזרה וסוקר בחולות סיני, שמע, זה משאיר בך את מה שהיה. אצלנו לא היה טראומה ותכניס ותטבע, ואין דבר כזה. אני בעיני עצמי לא חושב. זה חלק מהנתינה. אם כולנו, אז ככה כל העם הזה בטראומה. למה ההורים פחות דאגו? לא, אני לא הלום קרב, אני רואה, אני כואב, זה עולה לי ימים שזה ממש אני חי את זה, אבל זה לא שינה לי בזה שאני יכול לתפקד וללמוד ולהסתכר. נכון, זה זיכרון לא טוב, אבל יחד עם זאת, אתה מבין את המחיר המלחמה. כי לפני כן זה נשמע לך הכל, איך אנחנו הולכים צ'יקר. חבר, אחרי שנלחמת וקראו לך מה שקרה לך. איפה הייתה נקודת ההתפכחות שלך בתחילת המלחמה? זה האירוע שקרה לי. אחר כך היו עוד דברים. אחרי שנסוג ביום כזה, ברח לי אחד החברים. אני גם יודע, זוכר את הפנים שלו עכשיו, ממרכז הארץ, דווקא מתל אביב. בהלם מהפצצה, מה שקרה, ברח, הלך, ככה, הולך ככה מהר. בערך 1.5 ממני בגובה, לכיוון המצרים. תכף יכניסו לו עוד כדור, אנחנו עכשיו אוספים את המתים שלנו על מסעיות האלה, אלה עם 6 גלגלים, 8 גלגלים האלה. הדברים שהם, זה לא כמו היו אמבולנס וזה, פרמדיק וכיוצא באלה. אני היום מצדיע להם. לא היה כלום, אין מסעית עם 6, 8 גלגלים, לא יודע כמה גלגלים. אתה שם עליו, אתה ככה, אין משהו אחר. אתה שם, וזה נוסע ככה בצורה הזאת, אלא תאגד, נראה מה יקרה שם וכולו. ואחד החיילים פתאום בהלם, הוא הולך ורץ לכיוון המצרים. נו, מה לעשות? עכשיו השנייה, לפני 1.5 דקות, קרה לך מה שקרה לך עם החברים שלך. אז מה תעשה? אז אני רץ אחריו, והבחור כאילו שמשון הגיבור. אני מחזיק אותו והוא מנפנף אותי ככה, כאילו אני לא קיים.
כוחות, אני לא יודע מאיפה זה, ואתה צריך לשאול את הרופאים מאיפה הם מביאים את הכוח הזה. עד שנתתי לו סתירה, ממש סתירה מול הפנים. נתתי לו סתירה חזקה מאוד, והוא... הבחור הזה עוד חי? כן. האם הוא יודע לא, שאתה הצלת את חייו? אני לא יודע אם היום הוא חי. אז הוא חי, היה בשיקום אבל האם נפגשת איתו אחרי המלחמה? לא נפגשתי. אמרתי לך, אחד הדברים שלא עשיתי וכואב לי, זה לא שמרתי על קשר. כי לא שמרתי על קשר, כי כל כך זה כאב. תרגיל, אתה הולך לדימונה, לבית של החייל שנהרג. אתה נוסע לפתח תקווה לעוד אחד שנהרג. אתה נוסע אחד, אתה רואה פה ילדים קטנים, והאישה, והיא לא יודעת כלום, ואתה נכנס, היא לא יודעת. אתה נכנס הביתה, ריבון העולמים, אני מביא את בשורת איוב, ואני לא מקצוען, רק אמרו לי, תלך. אז שבאמת הדברים לא היו מסודרים, האם אתה יכול לתאר מה קרה? התקשרו אליך מהצבא? לא. ואמרו לך, תיגש ותספר? לא. איך זה עבד? אלי ביקש ממני, המג"ד. לא, אבל רגע, שאלי ביקש ממך, האם אתה היית צה"ל? או מישהו אחר כבר סיפר? לא סיפרו להם. עוד פעם, אותם המשפחות ששמעו לראשונה שנהרג מישהו במשפחה, שמעו את זה ממך? חלק ממני, חלק כבר שמעו. אחד או שניים שמעו ושניים לא שמעו. נדמה לי שניים ושלושה לא שמעו. היה גם מישהו מכפר יוגב, נדמה לי, בעליית עפולה. נדמה לי כפר יוגב, יש כזה... היוגב, כפר היוגב. אבל אתה אומר שהיית הגעת לסיטואציה שאתה מגיע, אתה צה"ל, לספר למשפחות שבנם נפל, והם לא יודעים כלום. אני רציתי לספר אל הפרטים של האירוע, כי אני נכחתי, כי ככה נתבקשתי. אני לא ידעתי שלא סיפור, אני לא ידעתי, כל מה שאתה יודע היום, או ידעו האזרחים פה, שלא הגיעו הודעות ואנשים לא קיבלו ומשפחות לא קיבלו, אנחנו לא ידענו. כשבאתי, אני הייתי בתודעה, כאילו, המשפחות יודעות, ואני בא רק לספר את המסביב. לא, אבל אני שואל עוד פעם, האם היו מקרים שאתה היית צה"ל? כן. שאתה דפקת לדלת והם לא ידעו? כן, היה. תספר על מקרה כזה. מקרה, זה היה לי, את המקרה הכי בולט היה לי בדימונה, שהם לא ידעו עברית טובה. ואני באמת בא לנחם בשם היחידה. בחור צעיר, 25? כן, בערך, הגיל הזה של... תעשה את החשבון. אתה דופק בדלת? בדלת. אבא עם אחר הצהריים והילדים, מקיש בדלת בא, אני לא יודע בדיוק, אבל אני מריח, הם לא מבינים. כן, מה נשמע, מה שלומכם? זה, אתה מאיפה? אז אני אומר להם, ספר, אני מבין שמשהו לא בסדר, מאיפה אני? זה ילד שלנו, העברית שלהם בקושי עברית מדוברת, ואז אני מבין שהם לא יודעים, ואז אני צריך לספר להם מאפס, אני לא יכול ללכת. אני צריך לספר מה קרה, נכון? בשביל מה באתי? לספר להם מה קרה, ואז אני גם מספר להם... עד הרגע שדפקת... לא ידעו כלום. אז אתה, תבין, אתה בגלל, בכל זאת, אני לא מתורגל, לא הייתי מתורגל. מאיפה אני יודע איך עוברים את השם? איך מספרים? איך מספרים? מה עושים? במיוחד שאני לא יודע שהם לא יודעים, אני בהנחה שהם יודעים, רגע מה הם ירצו לדעת, תגיד מה קרה, מי עשה, איך זה קרה בדיוק, תספר פרטים, מה שנציג צה"ל שהולך להודיע, איננו יודע את הפרטים, הוא יודע כללי. אני הייתי שם, אז אני יודע. לא אמרנו תודה, אבל נשאפנו באי-ודאות שם, כי נגיד באותו יום של הפגיעה והחיילים חבר'ה נהרגו, אז הייתה היערכות לאחור. היערכות לאחור, למי שלא יודע מה זה היערכות לאחור, מבין שזה נסיגה, ובלילה, אותו לילה, קיבלנו פקודה, אין לנו פצצות. לחזור לאותה נקודה. נגמרה לכם התחמושת. לא נגמרה, נשארה שם, כי נערכנו לאחור. לא הייתה מסעית להביא את התחמושת.
הלכנו כמה קילומטרים לאחור, ולא יודע, פתאום קיבלנו הודעה, משהו בערב היה, לא, זה חשוך, אבל שעות המוקדמות של הלילה, ללכת להביא תחמושת, אז מה שאבא עשו לי להביא תחמושת? עכשיו, לאן אתה הולך? לאותו מקום שהם הרגו בנו, והם לא רחוקים משם, אז אתה צריך לחזור לתוך האש, אולי כבר הקומנדו נמצא שם, לפחות הקומנדו, ואז לא הייתה ברירה. מי מתנדב? חבר'ה, אל תשכח, החבר'ה שלהם נפלו לפני שעות, וגם יש חבר'ה עם הלם וכולו, המספרים מאוד מצומצמים שנשארו. הלכנו מעט מאוד חבר'ה עם מסעית, ומסעית ממש לא רועשת בכלל, שומעים אותה מ10 קילומטר את המנוע שלה, 10 קילומטר. תלכו באופן שקט, איזה שקט, מה שקט, כל אחד יכול לדעת. בקיצור לא חשוב, בידיעה שאנחנו הולכים למות, כמעט בוודאות. אז הבאנו את התחמושת בחזרה, כדי שיהיה לצה"ל מה להילחם. בידיים! חבר'ה, אתם מדברים במונחים של היום. איזה מלגזון, מה מלגזון? ויורד למטה, מרים ארגז, נותן לו על המשאית, נותן לו המנוע עובד, והמנוע נשמע למרחקים בשקט הזה של הלילה. אבל לא חשוב, הבאנו איזה חזר. זאת אומרת, חוויות כאלה שאני מניח שרבים חוו גם יותר גרוע ממני. אבל זו הייתה המלחמה הזו. כמה זמן היית בסיני? אני לא זוכר, אבל היו בחירות, אני זוכר, היו בחירות בדצמבר, אחרי הבחירות וכמה, אני לא זוכר, אבל אחרי, למה? אני מותר לי להגיד עכשיו. אז הייתי, בגלל שיצאתי מהאוניברסיטה מהזה של מפא"י, אמת, היה אמת. אז אמרו, אסור פוליטיקה בצבא, אז לקחתי ועל כל הפקלים שתלויים בצידי הזחלמים, הלכתי וכתבתי אמת. ואמרו לי, מה זה? כל החבר'ה ידעו שזה. אמרתי, אנחנו רוצים לא שקר, אנחנו רוצים אמת. זאת אומרת, בעצם ניסיתי לדחוף משהו. אני אומר את זה בהומור, כי היום זה עולם אחר לגמרי. חזרתי לזה, זה דבר רגיל, והמשכתי את הלימודים. תוך כדי שאתה עדיין בכפר בילו, בתמי בילו, כן. מילאתי תפקידים, הייתי מראשי הסטודנטים בירושלים, הסטודנטים. אחר כך נתנו לי תפקיד, הזמינו אותי למלא תפקיד ככלכלן, מיד, תוך כדי סיום הלימודים, להיות גזבר מועצה, במועצה אזורית מרחבים בנגב. לא בני שמעון, אוקיי. לא, מרחבים. זהו, משם הלכתי להיות מנכ"ל מדרשת בן גוריון, אקדמיה למדע וחינוך. היית מנכ"ל מדרשת שדה בוקר? כן, בן גוריון, כן, מדע לחינוך. עכשיו, בשלב אמרת שעשית קורס קצינים? כן, אז זה היה בשלב הזה. כשעזבתי את המועצה, הלכתי לשם, לשדה בוקר, ושם עשיתי את הקורס קצינים. קצין של הגנה מרחבית. אוקיי. לא קרבי של גולני. הייתי במלחמת לבנון ראשונה, ירדנו מהצפון דרך, ירד עם מרגמות, אבל אנחנו לבד, ומרגמות לבד, דרך, איך זה נקרא, בשייט, מצפון, כל השכונה הזאת של ג'ומאייל, מצפון לביירות. עלינו תצפתנו על ביירות לקראת מצב, אבל בסוף לא ירינו כי לא ניתנה לנו הזדמנות, כי ערפאת הגיעו להסדר וכולו. מילאתי תפקידים רבים, הייתי בשדה בוקר הרבה שנים, עזרתי, הייתי מנהל כללי של מערכות המים בישראל ובעולם, 30 סניפים בעולם, תעל מהנדסים ותעל. עבדתי עם מקורות, לא, אבל מקורות לא, זה לא אותה חברה. אנחנו בתכנון הנדסי של מערכות מים. תכנון הנדסי של מערכות מים למדינות שונות בעולם. זה המרכז שלהם היה פה, שתי החברות האלה הייתי מנהל כללי. אחרי זה הייתי גם גזבר ההסתדרות, או מנהל הכספים, משק וכספים של ההסתדרות. הייתי מנהל של קרנות הפנסיה. לימים. הייתי מנהל קרנות הפנסיה,
אחר כך, כמובן, תוך כדי גם סיימתי שם, פתחתי משרד עורכי דין, גם משרד עורכי דין, וזה פחות או יותר מה שעשיתי. אני פנסיונר בגיל, אבל לא פנסיונר מהעבודה. אני גם נותן ייעוץ כלכלי, נותן ייעוץ משפטי, אני מתעסק בפנסיה מקיפה. יש לי חברה משלי זה במקום שהיינו בסיני, במלחמה ביום כיפור. אצלי היה, סמל הקשר היה בצלאל אלוני, הבימאי, שעופרה חזה ועוד זמרת הייתה. מטוס מצרי שנפל, ניסינו להגיע אליו בזמן, קצת איחרנו. הנה תמונה שמישהו צילם אותי בלי ידיעתי. הנה, זה חלק מהנופים לצער. זה טנק מצרי. כן, במלחמה. זה כשאתה מגיע לשם לימים אתה חושב גם הם בני אדם, למרות כל הכעס וכולו. אבל הנה, זה פרנסואה מיטראן ביקר בארץ, שמעון פרס, ידידי, זיכרונו לברכה. היינו גם ידידים וגם חברים, הביא אותו לשדה בוקר לסיור, זה ביתו צריפו של בן גוריון, ביתו של בן גוריון בקיבוץ שדה בוקר, ואני הייתי כמובן המארח כל פעם שהגיע מישהו מראשי המדינות, ושמעון פרס רצה להביא אותו אלינו. מברית המועצות עוד לפני שהתפרקה, כשנשלחנו מטעם משרד החקלאות לעשות ברטר. אני כאן בתמונה, יש עוד תמונות, יחד עם שר החקלאות, אברהם קצוץ וזיכרונו לברכה, מנכ"ל משרד החקלאות. הלכנו לעשות כמה דברים. אני הלכתי בשם תע"ל מהנדסים יועציים, יש להם מים מזוהמים מסביב למוסקבה וגם באזורים שונים. אמנם יש הרבה שלג, יש הכל, אבל הכל מזוהם היה. ביקשו מאיתנו לראות איך אפשר לטפל. אני מגיע הרב עובדיה. כבוד הרב עובדיה יוסף, איש יקר מאוד, איש. שכחתי להגיד, שהייתי גם מנהל כללי של רשת המכללות המנהל בישראל, ובין השאר, בהיבטים של הכנת הנדסאים וכולו, מצאתי פתרון להעסקה של נשים או בנות חרדיות. ובאתי לקבל את ברכתו והסכמתו של הרב עובדיה יוסף. בסוף אכן עשינו את זה בבני ברק עם הסקטור האשכנזי. והעסקנו והבאנו אותם וקיבלו עבודה וכולו. זה התפתח בסינגפור, כשהייתי מנהל אגף משק הכספים של ההסתדרות, נשלחתי בתואר של סגן יושב ראש האיגודים המקצועיים של העולם, וכאן בחרנו את נציג ניו זילנד, יושב ראש האיגודים, מה שנקרא הסתדרות של עובדים באיגודים מקצועיים של כל העולם. שולמית אשתי, בקיצור שולה, הכרנו 1973, בסוף 73, אחרי המלחמה ממש. איפה? ממש, בית חולים סורוקה, אחרי שהיא טיפלה בפצועים של המלחמה ומה שמסביב, לגמרי מקרי. אני נולדתי וגדלתי בבאר שבע, ובגיל 17 הלכתי ללמוד בבית ספר לאחיות, וזה בדיוק פרצה מלחמת יום הכיפורים שאני התחלתי ללמוד. וזה היה, אני לא יודעת לטובה, אבל הלימודים שלי עפו במהרה, כי הרוב טיפלנו בפצועים והלוחמים שהגיעו לסורוקה. טוב, התחתנו בשנת 1975, ונולדו לנו 4 ילדים. הגדולה, הבכורה הילה, עורכת דין במקצועה, תובעת במשטרה, נשואה באושר, ויש לה 3 ילדים. הבת השנייה, מירי, נולדה ב-77, מיד אחרי הילה, ב-77, והיא היום מנהלת אגף המתנ"סים בעיריית ראשון, ויש לה 2 בנות. וילד שלישי, בן אחרי 2 בנות, אופיר, נולד בשנת 81, נשוי באושר, ואב ל5 ילדים, בן פורת יוסף, והתפקיד שלו כרגע זה מנהל בריכות, מנהל הקאנטרי ביד בנימין. ילד רביעי נולד בשנת 91, מתן, כרגע הוא רווק,
הוא מתעסק באיכשהו בתקשורת, 10 נכדים, ביחד 10 נכדים מכל הילדים. אנחנו באמת סבא וסבתא, שנינו ביחד נהגי מרוצים. הם מחליטים מתי להישאר, כמה שהם רוצים, איפה שהם רוצים, לילה, יום, הנה הלילה, היו פה, ישנו בבוקר, הכל, מתי שהם רוצים, כמה שהם רוצים. דרך אגב, הבית הזה, כמו שראית, בנוי בקונספציה הזאת, שהנכדים יבואו כמה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, איפה שהם רוצים, שיהיה להם לישון. לפעמים אני ממלא את החדרים באוויר, אבל כשהם באים, אז יש להם מקום. אני רוצה לומר מהדור שלי לדור הזה. א', הדור הזה הוא פלא פלאים. גדול מאיתנו, חכם מאיתנו, מבחינת ראות שלי, נקודת מבט שלי. אבל תזכרו דבר אחד, מלחמה לא מביאה לתוצאות לעולם סופיות. שלום יכול להביא שלום סופי. מלחמה היא דבר ביניים. ובן גוריון, שאני ניהלתי את המערכות שלו, כבר אמר, לא די לנצח בתוך 100 מלחמות 99 פעמים. הבעיה היא מה קורה אם אנחנו מפסידים פעם אחת. אז בואו ננסה כולנו, צעירים וצעירות, טייסים יקרים שאתם עפים מעל שמי תבריס ואיראן, ששם נולדתי, לדעת שהחלק המשלים הזה של הקרבות והאש וכולו צריך להיות בהסכם או בפתרון כזה שמביא לשני הצדדים מה שהם רוצים, שלווה, שלום, איכות חיים, כלכלה וכולו, שיהיה לנו שלום. בן גוריון אצלך נטוע עמוק במורשת, נכון? 3 ספרים על בן גוריון, עוד 3 ספרים, הנה עכשיו, אני נמצא צ'רצ'יל, אני מנהיגים וכולו. הסיפור שלך, כמו כל סיפור אחר, מרתק. זה מוסיף עוד, אני כל פעם קורא, עוד נדבך למארג הכללי. הנה, ראיינתי גם מישהו שהיה במרגמות, כן? כל אחד נותן נקודת מבט, כל אחד נותן את השקפת עולמו, כל אחד מביא את התרבות ממנו הוא בא. אתה מדבר הרבה על בן גוריון וזה בסדר גמור. כל אחד מוסיף עוד משהו לתשבץ הכללי. וזה חשוב ומתווסף ויוצר את התמונה הכוללת. תראה, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אני תמיד נשאל אם בן גוריון היה דתי, ואני אומר לא, אבל הוא היה יותר יהודי, הוא היה יהודי יותר מהדתיים. אז אל תספרו לי סיפורים, אני הייתי יועץ משפטי של רבנים גדולים מאוד בישראל. תאמין לי, אני יודע מה שקורה מאחורי הקלעים. תאמין לי, אני יודע מה שקרה מאחורי הקלעים. תפסיקו לדבר על זה לחצות ולחצות בין העם. כולנו, כל אחד יתרונות חסרונות לכאן ולשם. אבל בסך הכל אנחנו עם אחד קטנטן. בואו נשמור על אחדותנו למרות דעות השונות של כולנו, ומותר שתהיינה דעות שונות. אני בדעות האלה, החתן שלי הוא ראש סניף הליכוד בבאר שבע. אז מה? ואנחנו השמאל שלנו. אז מה? הוא רוצה כך, בסדר, מה? אמרתי, אני באמת רוצה להודות לך על הרעיון. תודה רבה.